פרק ט', פסקה א', פרק חדש, דרכי התורה ונתיבותיה. יש הבדל בין דרך לבין נתיב. דרך רחבה, כמו דרך הרבי, ונתיב הוא נתיב דק. כלומר, יש דרכי תורה כלליים וכל עם ישראל עולה חלקים גדולים, קבוצות גדולות. יש נתיבות אישיות של כל אחד ואחד. איך אדם לומד תורה? כל אחד צריך לעסוק בעסק שלו. אחד בגמרא, אחד במשנה, אחד בחומש, אחד בהלכה, אחד במתמטיקה, אחד בפיזיקה, אחד בנגרות, וכן הלאה וכן הלאה. כל אחד בעסק שלו. כמובן זה לא אומר שמי שלומד גמרא לא עוסק משנה, בסדר, בסדר. אבל באופן כללי, כל אחד בעסק שלו. איך אדם יודע מה העסק שלו? במה שיש לו על זה הכנה. כלומר, אלה תכונות הנפש שהשם נתן לו. הוא לא נתן לו לשווא, הוא נתן לו בכוונה שישתמש בהם. אז אם אדם יש לו כישרון לנגרות, ינגר, וכן הלאה. שום דבר אינו לשם. מה שיש לו כישרון, הכנה, בנוי, אופי, סגולה, תכונת נפש. ובייחוד הדבר נוהג בענייני לימוד. עסק זה לאו דווקא לימוד, זה מקצוע בחיים. ולימוד, מה אדם לומד? בייחוד, שאדם יכול לעסוק בדברים שאינם תואמים לאופי, אבל חייבים, אז הוא עושה. אבל ללמוד דברים שמעוררים אצלו התנגדות, זה כבר קשה מאוד. זה לא נדבק. אם הוא לא מתאים למתמטיקה, מה אתה עושה לו עינוי? והוא לא יצליח. אי אפשר לכפות על עצמו ללמוד דברים שהוא לא בנוי בשבילם. גם קודש וחול, וגם בתוך החול, וגם בתוך הקודש. שאף על פי שלפעמים על ידי מאורעות במצב יהיה קשה לאדם להחזיק במה שליבו חפץ. הוא אוהב להיות נגר, אבל לא צריך נגרים. נו, מה נעשה? ימות מרעב. הוא חייב שתהיה לו בחינת בגרות. חייב. למה? זה לא הנושא, חייב. אז הוא צריך ללמוד כל מיני מקצועות, וזה קשה לו, אבל הוא עושה. לפעמים יש אילוצים בחיים. הוא לא אוהב ללמוד הלכה, אבל הוא צריך לדעת מה ההלכה הזאת. תשאל, אין לי לשאול, הוא במדבר, נו מה אתה רוצה? אז יש לו אילוצים בחיים, יש אילוצים. חיים זה לא לונה פארק.
ומה שנאלצים עושים. הילדה אמרה לי, אני שונאת ללמוד אנגלית. אמרתי, מעולה. זה יכשיר אותך לחיים, לעשות דברים שאת שונאת לעשות, אבל את חייבת. אבל אני גם שונאת את המורה לאנגלית. אמרתי, אז זה מהדרין. כי בחיים יהיה לך אילוצים, לעשות דברים שאת שונאת, תחת ניהול אנשים שאת שונאת, אבל חייבים. לכן, לפעמים, מקווים שזה לא הרבה, על ידי מאורעות במצב, יהיה קשה לאדם להחזיק במה שליבו חפץ. עבד אני היינו מצרים, תעסקו בעתיד. אני לא אוהב לעסוק בעתיד, אני אוהב לנגן עם גיטרה. אתה תעסוק בעתיד. אז זה סותר מה שאמרנו קודם, שכל אחד צריך לעסוק. נכון, זה מה שכל אחד צריך לעסוק, על פי בחירתו החופשית. אבל אם האם יש אילוצים? במה שליבו חפץ, מכירים? אין אדם לומד תורה, אלא במקום שליבו חפץ. הספר שהוא חפץ, והישיבה שהוא חפץ. מכל מקום, תראו, צריך שיהיה אמיץ, ולא יעזוב את מה שמכשיר את בייחוד את רוחו. זה טוב. יעקשן. הוא אוהב להיות נגר, שלא יוותר. יתאמץ, יתאמץ, עד שימצא עבודה בנגר. הוא אוהב ללמוד תורה, הוא לא יכול, הוא צריך לפרנס משפחתו. יתעקש. לא להתייעל, לא לעזור. אז אתה מבטיח שיצליח? לא. לא בטוח שיצליח. אבל דבר אחד בטוח, אם הוא לא ינסה, זה בטוח שלא יצליח. אבל אם הוא ינסה, נקווה שיצליח. אם כן, כל אחד צריך ללכת על פי רוחו. אבל כמובן, לא על פי השפעות חברתיות, חיצוניות, שזה האופנה, ללמוד את זה, אז הוא לומד את זה. זה לא מכשיר את רוחו, אלא בעיני אנשים. זה מכובד. זה או הולך שולל אחרי עצלנותו. מה שמכשיר את רוחי, זה לשכב על הדשא ולנגן בגיטרה. זה לא מכשיר כלום. זה סתם עצלנות. אז איך אדם יודע מה באמת מכשיר את רוחו ומה עצלני? תראה, נסבור את הרוח. מסילת ישרים, 4 פרקים נגד עצלנות. ו, ז', ח', ט'. 4 פרקים. למשל, הוא אומר שם, כל כולה צריכה בדיקה. יש דבר כזה כולה. זה בסדר. בסדר גמור. אז אולי זה לא כולה. אולי זה סתם עבירה. איך אני יכול לדעת אם זה כולה או עבירה? שאלה טובה. כל כולה צריכה בדיקה. אומר מסילת ישרים. אם היא כשרה וטובה, בבקשה. אם לא, אני. זאת אומרת, כל פתרון קל שאדם מסדר לעצמו, צריך לבדוק, אולי זה עצמנו. ולפעמים אמרנו, יש גם רדיפת הכבוד. הוא רוצה להראות יפה בין האנשים. מה אתה עושה? לומד בישיבה. מה, שטויות. הם אורזים בטלית, אני נותן לך שתי טליתות. מזלזלים, אז הוא נכנע להערכה החברתית. זה לא מכשיר את רוחו. צריך להיות רציני,
לדעת מה סליחותו שנתן לו ריבונו של עולם, מה כישרונו. אין אדם שאין לו שעה. אין לך דבר שאין לו מקום. חייב אדם לומר, בשבילי נברא. בית. הלימוד המעשי זה פסקה מורכבת שמדברת על הנושא שלא לשמוע. צריך ללמוד תורה לשמוע. יש כמה סוגים של לשמוע. יש על זה פרק ב' עניין תורה לשמוע. יש שלוש הגדרות ראשונות, שלוש הגדרות שניות, וסעיף ז' מן תמצית. עכשיו יש הגדרות כלליות מה זה תורה לשמוע. בשביל גילוי אור השם בעולם. שלוש. גילוי כוחו ונשמתו של כנסת ישראל. שלוש. אם תרצו זה אותו דבר. גילוי כבוד השם בעולמים זה על ידי גילוי הסגולה הישראלית. זה אותו דבר מנקודת מבט אחת. אבל כאן אנחנו לא מדברים באופן כללי משהו, אלא דרכים, נתיבות. שב מול הגמרא ותלמד. הלימוד המעשי. מה זה לימוד מעשי? יש לימוד רוחני, יש לימוד מעשי. מה זה לימוד מעשי? הדרכה אלוקית מה לעשות? ש"ס, פוסקים, ראשונים, אחרונים. זה לימוד מעשי. זה טוב, זה רע, זה מותר, זה אסור, זה עשה, זה לא תעשה. יש לימוד רוחני. כלומר, לימוד אמונה. לימוד מעשי. זה הדרכה מה לעשות. לימוד אמוני זו הדרכה מה לחשוב, מה להאמין, מה להרגיש. אז קודם נדבר על לימוד מעשי. הלימוד מעשי רצוף בו טל חיים גנוז של המקדמות שיש בתוכיות הנשמה, והנשמה ניזונה מזיו גנוז זה בתלמידות. זאת אומרת, יש מצוות מעשיות שלפעמים לא נראות מובנות. מה אני הולך עם חוטים? מה אני צריך פה חוטים? אז יש הרבה ספרים שמסבירים טעמי מצוות. כלומר, לעזור לשכל לעכל ולשמוח, לקבל את המצוות. יש הסברים, במורה נבוכים, ובספר החינוך, אבל כל זה כדי לקרב את הדברים אל השכל שלנו. מה שנקרא בעברית, לתרגם. תרגום זה לא כמו הדבר הזה, אבל אני לא מבין את השפה הזאת. או אם תרצו, ילד קטן צריך להסביר לו כל דבר במילים של ילד. אנחנו ילד קטן לעומת האור האלוקי הפולש בעולמים. אבל כל זה כדי שיהיה לנו קצת אחיזה. אבל הטעם האמיתי הוא גנוז. יש שם בכל מצווה טל חיים גנוז. טל חיים.
זה נותן לאדם חיים. חיים רוחניים, חיים אלוקיים, חיים נשמתיים, אבל זה גנים. זה מוסתר, לא רואים. האריז"ל, כן, הזוהר, עוסקים בטעמים הגנוזים של הנצח. עוסקים בשלושה נושאים, ספרי תורה. מי השם? ב', איך השם פועל בעולם? איך הקשרים, איך הנתיבים, איך ההשפעות, איך זה מתחבר? שלוש, טעמי מצוות. נכון, זה כתוב בספרי רזי תורה, הבעיה שלא מבינים. רוצה להבין איך זה פועל רשם קול, תראה, לוחץ פה, לחץ פה, וזה וזה. איך זה פועל בפנים? אני מדבר, והוא יודע אחר כך. ואני אסגר לך על הלוח עם כל מיני משוואות מתמטיות. אני לא מבין כלום. זה רזים. יש רז, קרוב לאדם, הנשמה. ברור שיש נשמה. מישהו ראה, מישהו שמע, מישהו מישש, מישהו גישש, לא. ארטילאי, פנימי, גנוז. אבל יש נשמה לאדם, יש נשמה לעולם, יש נשמה למצוות, ולכל פרטי מצוות, ולכל פרט הלכה, ולכל משנה ברורה, ולכל שורה בגמרא, יש נשמה פנימית. אבל אנחנו לא יודעים, זה לא מדרגה שלנו. יש אומרים שכחתי איפה שזה כתוב. יש ביטוי ברמב"ן, כותבים בתחתון ורומזים בעליון. כשכותבים כל ההלכות, כל הניסוחים, כל הגמרות, במקביל הראש מסתובב בעולמות עליונים, ברזים הפנימיים. יש אומרים שעד המגן אברהם, כל גדולי עולם היו כותבים בתחתון ורומזים, הבינו בעליון. כמובן, פוסקים הלכה לא על פי התחתון, עליון, אלא על פי התחתון, אבל ידעו בכל דבר את העליון. הרופא אומר לך, קח כדור זה, למה? זה טוב לכליות. טוב, לוקח, טוב לכליות. אבל איך זה טוב לכליות? זה צריך ללמוד רפואה, לא רואים, הכליות הן בפנים. אז אם כן, הלימוד המעשי, כל שורה בגמרא, בשולחן ערוך, רצוף, גנוז בו, טל חיים גנוז של המגמות, המטרות שיש בתוכיות המעשה. כל מעשה יש לו מטרה. איזה מטרה? טל חיים. טל חיים. הטל זה דבר, דג דג דג, זה מתפקד. מהלחוץ שבאוויר מסתבר, והוא נותן חיים. יש מקומות בעולם, אין טיפת גשם כל השנה, והכל מלא צמחים. גם בנגב. איך זה? שלאט לאט מן האוויר חודר. יש לחות באוויר. לא רואים. זה לא עדים. עדים זה לא לחות. עדים זה טיפות מים קטנות קטנות קטנות. באוויר. לא רואים. כשאני מדבר, יש לחות. לא רואים. תשים משקפיים, דבר, תראה. נזמין.
האם אפשר להפיק מים מן הלחות? אז יש המצאה ישראלית, כן, מכשיר, לוקח את הלחות, בקבוק מים. לא יקר, מכשיר. לא, יקר, המים לא יקרים. יותר יקרים ממים בברז, אבל כמו שאתה קונה בחנות. יש גם מכונות של ענקיות. זה בשביל לספק מים ומחוזות, עניבים בעולם. אז באוויר יש טל חיים, וגם במצוות יש טל חיים. כי טל עורך טלך. זה לא טל של מים, זה טל של אור. זה הטל שיחיה את המתים. על ידי טל חיים. כמו והטל הזה שמחיה את המתים, אדם סופג אותו בחיים. יותר טל, יותר טל. ואז בסוף הוא גם מתחיל. יותר קם מתחילה, פחות קם. כמובן, גם עכשיו הוא חי. יותר חיים, יותר חיים. יש אומרים, דביקות בשם, אחרי המוות. פה החיים קשים, יש עוד דביקות. אם אתה טוען שכן, זה יחידי יחידי. אם אתה טוען בחיים, זה לא יחידי יחידי עם כולם, זה יהיה לעתיד לבוא. לא. ואתם עזקים בשם אלוקיכם. חיים לא מתים. כולכם זה לא יחידים. היום זה לא יחידים. אבל טל החיים שיש במצווה, בקיום ציצית או בלימוד הלכות ציצית, כי פה מדובר לימוד, הוא גנוז. אני לא רואה אותו. אז מה זה מועיל לי? הנשמה ניזונה מזיו גנוז זה בתלמידה. הנשמה מעטרת סופר. של הידוע, אדם אומר, אני לומד תורה, ואני לא מרגיש כלום. אתה נושם אוויר, לא מרגיש לחות. נכון, אז לא. יש לך נשמה, אתה לא מרגיש נשמה, אז לא. מה אם אתה לא מרגיש? אז זה לא קיים? איך זה פועל הדבר הזה? חשמל. לא מרגיש חשמל. קח את הבטריה בין שתי אצבעות, אתה מרגיש חשמל? לא, אבל זה חשמל. כל הגוף רץ חשמל. אוקיי, נקבל. לא. הנשמה סופגת. אדם מודרני, הוא אוהב חוויות מהבוקר עד הערב. אז הוא לומד תורה, הוא לא מרגיש כלום. אז הוא שם לאוזניות עם שירים. באותו הזמן אוכל הגיעות, בתפילה הוא לא מרגיש, אז צריך לשיר ולרקוד, אם זה לא שבת לנגן, אבל הוא לא מרגיש את התפילה. הוא מרגיש את השירה, את הריקוד, את המוזיקה. אבל הנשמה היא כן מרגיש. אז לכן אני לומד גמרא יבש, אני לומד אמונה, לא זה לא יבש, סוגיות עליונות, כמו שאמרנו, מי השם, מה הקשר עם השם, איך השם קושר קשר איתנו, ואיך אנחנו קושרים קשר עם השם על ידי מצוות. השם קושר לנו, לנו. אבל כשאני לומד, אנחנו יבשות. עד שניים אורזים בטלית. אני לא מרגיש. לא מרגיש שום מטלית.
אלא אם כן, תעשה לי מעניין, מוזיקה או הצגה. שני רמים, אוחזים בטלית. כולה שלי, לא, כולה שלי. שקרן, כן. מה הרב השלישי? נסיסתי, נסיסתי. ידו מגעת, תשים את היד, רגע, לא יפעב. זה מעניין. מהי בית והיירה? מה אתה עושה בארץ הזאת? מנח זווינתה. קניתי ממך, מה השטרה? השטרה, שטרה זייפה. אבל השטרה, ואירקס, איבדתי. אמינה, אמרתי, אבי שטר הזה. זה לימוד גמרא מעניין. הגיע הזמן שהרבים ילמדו תיאטרון. ללמוד להיות תיאטרון, לומדים תוספות. חבר'ה, קצת זה. אבל נכון, אנחנו לא תופסים את האור הגנוז, אבל נשמה תופסת. כן. בבית המקדש. התשובה בשאלה. פה זה לא בית המקדש. עוד מעט אתה תשאל, ומה העניין שבבית המקדש מדליקים אש ושוחטים בשבת? עוד מעט זה מה שתשאל. תיזהרו ממנו. היה רב אחד, הרב שין זין כהנא. היה, לא זוכר מה היה, אולי מנהל משרד הדתות. ליל שבועות, זה היה שבועות שבת, למד מסכת דיווחים כל הלילה, נרדם. חולם שהוא במקום גדול, לבוש לבן, אנשים רצים, בשבת. מדליקים אש, חותכים קורבנות, והוא בבית המקדש, הוא צועק, שבת, שבת, דוחפים אותו, זוז, תן לעבוד, וזה. פתאום מגיע אחד גבוה, פה 12 אבנים, אומר לו, שלום, רבי יהודי, אני רואה שאתה חדש כאן, שבת פה, זה כאן. עם הזמן, בתתי, התעורר בבוקר, אמר, זה מתנה מן השמיים, בזכות שעמלתי קשה ללמוד זבחים כל הלילה. בית המקדש, זה עולם אחר. עוד מעט תלך יחף בבית המדרש, כי שם הלכו יחף. על הרצפה הקרה. אז קיבלו שלשול. זה היה רופא מיוחד לעזור. פה זה לא בית המקדש. אין מה לעשות. פה זה מקדש מעט. אז שרים קצת בתפילה. במיוחד בשבת. כתוב, ואז שולחן ערוך. שבת, בשיעור בתפילה. מה? עוד פעם? כן, זה טוב. כי לכבוד השם, שרים לקדוש ברוך הוא. רוצים לבוא למילים. כתוב שם זמירות. אבל הוא לא מתכוון מה ששרים זמירות ברוחה. גם זמירות ברוחה זה טוב. אבל שם זה זמירות ברוחה. יש יריבון של יהודי אמריקה. יריבון העולם, ועוד מיה. יריבון. ביזמולך, I sing for you. ביזמולך, שירים ורפים. ביזמולך, I sing for you. I sing for you. אישה לכם לשאול. טוב, אתה תתווכח עם אמריקאים? לא.
להתווכח עם איראנים, אבל אם כן, הנשמה ניזונית. אתה לא, הנשמה כן. היא גם ניזונית מן המתאור, מהטל שבמצוות. אבל זה לא הנושא של המתאור. כל זה אם הלימוד הוא לשמה. אבל אם הלימוד הוא לא לשמה, לשם יהירות וקנטור. מה זה יהירות? רעפתנות דתית. אני מראה לכולם, איך אני ידען, לעשות רושם, וטמטום זה לתקוף. מישהו אומר משהו, דווקא להפך, להרוס. יש סתירה ידועה. לעולם יאסוף אדם בתורה שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה ולשמה. מצד שני כתוב, כל העוסק בתורה שלא לשמה, נוח לו שנהפכה לו שלייתו על פניו ולא יצא לאוויר העולם, חבל שהוא נולד. סתירה. סתירה בגמרא, התוספות אומרים, יא תראה, תראה, תראה. הוא אוהב סתירות. אז מאמר אחד זה ברכות י"ז, מאמר שני זה בפסחים מ"ט, נון, מה? נון. אז שני התוספותים אותו דבר. פה על זה, פה על זה. הוא אומר לו פה סתירה. שני סוגי לא לשמה. יש לו לשמה גרוע, יירוט וקנטור. יש לו לשמה הגון, להתפרנס, הוא מורה, הוא מורה. יש שבע דרגות לא לשמה, אני לא זוכר. זוכר טוב במאמר, תורה לשמה וארץ ישראל לשמה של רבינו הרב צודה נתיבות ישראל חלק זה. הכי גרוע, קנטור. להרוס את השיר. גאווה. להרוויח כסף. להרוויח בריאות. להרוויח עולם הבא. לדעת את ההלכה. גם זה לא יודע. אם הייתי יודע את ההלכה, לא הייתי לומד. חייבים לדעת הלכה, אני לא יודע. אז הוא מונה מדרגות. אבל זה, הרמב״ם לא מתרץ לך. כי הרמב״ם מביא את זה ואת זה. בלי לניד אחת. הרמב״ם הולך בשיטה אחרת. לא כמעט את זה. זה במאמר שני בתי אב בישראל. במאמרי הראייה. שיטת הספרדים, שיטת הספרדים. שיטת הפלפול, שיטת הביקורת. שיטת הפלפול הכוונה, זה במקרה הזה, זה במקרה הזה. שיטת הביקורת, זה להלכה, זה לא להלכה. נדחה. או שניהם נכונים מאחור. אז הרמב״ם פה אומר שניהם נכונים מאחור. לעולם יעסוק אדם בתורה שלו לשמה, ומצד שני, נוח לו שנפחה להיות. זה חמור, אבל הוא חייב. אז מה יוצא לו מזה? זה נושא אחר. זאת אומרת, גם אם הוא לומד משום יהירות, ילמד. זה שאלה ידועה. הרבה פעמים בחור אומר, אני מיואש, אני מקיים מצוות ומתורה, כשמסתכלים עליי, כשלא מסתכלים עליי, אני לא לומד. כשמסתכלים עליי, אני רוצה לעשות רושם. כשאני צדיק, כשאני למדן, אז אני לומד. אז מה שווה כל הלימוד שלי? אני מפסיק. לא.
בעזרת השם, להסתדר עם זה. אז הרמב״ם סובר שניהם. בשולחן ערוך בעל התניא פרק ד' הוא מביא שלשיטת הרמב״ם יכול להיות שאת הפירות הוא יקבל אחרי המים. כי בכל זאת הוא למד. לכן גם אם אדם הוא בעל גאווה, אסור להיות בעל גאווה, אבל הוא כן בעל גאווה. אם כן נחזור לכאן. לא לשמע, לשם יירוט וקנטור, מתרוקנת המחשבה. אגב, יש ראשונים, כמו הרמב"ן, גם אשכנזים, גם ספרדים. גם שיטת הביקורת, גם שיטת הפלפול. לפעמים גם הרמב"ם הולך בשיטת הפלפול. אבל זה נדיר. לפעמים גם התוספות, זה נדיר. זה ויכוח ישן. עכשיו, כל האשכנזים הם ספרדים, כל הספרדים הם אשכנזים. כאן מישהו שאל את הרב מרדכי אליהו ספרדי, זה נכון שלא צריך ללמוד פלפולים, צריך ללמוד שולחן ערוך הלכה למעשה, זה השיטה הספרדית. אמר לו נכון, שולחן ערוך עם המפרשים, וגם קצת לנתיבות, אבל קצת לנתיבות זה שיא הפלפול, נכון, אבל מי זה? אי אפשר להבין את השולחן ערוך במצבים מורכבים. אם כן, לשם יירוט וקנטור, מתרוקן את המחשבה. זה רגע. זה רשם. זה לא מזין את הנשמה. זה עטיפה. עטיפה ריקה. מתרוקן את המחשבה, והדברים נשארים יבשים. בלי טל חיים. אתה שואל, הנה הפרופסור הזה, הוא מלמד גמרא, לא יודע מה, הוא כופר, אפיקורוס, מלמד, ולא, לא קורה לו כלום. הוא לומד, לא נשמע מהסוג הזה. קינטור. פעם כשהייתי בקיבוץ, אמרו לי, תראו, בקיבוץ השכן החילוני יש בחורה מתחתנת, אתה מוכן לערוך חופה בקיבוץ? אמרתי לו, אני רק עורך פה, לא פה. אמרו לי, תראה, היא אלמנה של מלחמת ירושלים, ובנישואים הראשונים תחת החופה הרב ביקש כסף. אז האבא של הכלה אמר, לא צריכים אותך לך. אבא של החתן אמר, אז אני אגיד. לכן אני לא מתחתנת עכשיו אצל רב. נקודה. אמרו לה בקיבוץ, תראה, תראה. בסוף אמרה בסדר. אני מוכנה רב של קיבוץ, כי בקיבוץ אנשים לא רוצים כסף. טוב, אמרתי, אם זה ככה, בסדר. אמרתי לה, את רוצה שאסביר לך מה זה חופה? אמרתי, אני יודעת הכל. מאיפה את יודעת? למדתי אצל הגברת שולנית אלוני כל הדברים האלה כדי לדעת איך להילחם נגד הדת. אמרתי, הרי הסיפור עם הכסף. כתבתי לשר הדת, אמרתי, זה מה שעושים. אמרתי, תביא אסמכתאות, אל תגיד לי ככה באוויר. אמרתי לבחורה, את מוכנה? לא, לא רוצה כלום, רוצה נמאס לי. אמרתי, בכל זאת, את רוצה ללמוד? כן, ביקשתי מאישה שזה אומר לך. עשיתי לה חופה בקידושין, ובסוף הביאה מתנה לקידושין. מאוד מאוד יותר. יותר מכל הכסף שלי. איי, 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 איי. אז היא למדה לא לשמה. למדה על יהדות
כדי להרוס. ובוודאי שזה אין טל החיים. זה יבש לגמרי. ולפעמים מתמלאים ארסיות פנימית. לא רק שזה יבש, זה רע, זה מזיק. שם ושמתם את דבריי. שמתם, שם, תם. שם, תרופה, תם, מוחלטת. זכה, שם חיים, לא זכה, שם מה. יכול להיות. יכול להיות אדם שלומד תורה, וככל שהוא לומד, הוא נעשה יותר ויותר ארצי. אנחנו לא מבינים את זה, אבל זה יכול להיות. הדבר. כי יש מניעים מאוד לא לשמוע. טוב, זה הסוג הראשון. אחר כך אמרנו זה מורכב, אבל זה נראה בפעם הבאה. נראה גם עוד חצי. האפס במחשבה גולמי. זה גולמי. מה זה גולמי? גולם בלי צורה. זה לא לשמה וזה לא לא לשמה. מה זה? לומד. אתה לומד לשמה ואתה לומד לא לשמה. אני לא יודע, יש שיעור, אני לומד, זה מבלבל לי במוח עם השאלות שלך. הוא לא יודע אם זה לשמה, אם זה לא לשמה, זה ניטרלי. זה לא לקנטר, אבל זה גם לא לדבקות אלוקית. אז למה הוא לומד? הוא אמר, הרב נותן שיעור בבית הכנסת, הוא מקשיב. הוא לא נרדם. ליל שבת, אנשים עובדים קשה, נרדמים בשיעור. אחד חוזר הביתה, אומרת לאשתו, איך היה השיעור של הרב? שיעור ממש חלומי. הרב חוזר הביתה, אומרת הרבנית, איך היה השיעור? בסוף השיעור הייתה התעוררות גדולה בקהל. בסדר, אז הוא מקשיב לשיעור. אז זה מחשבה גולמית בלתי מפותח. הוא לא יתעמק, לומד לשמה, לומד לא לשמה, לא יודע אם אתה רוצה מהחיים שלו. אף על פי שרק על יסוד מצוות אנשים מלובדת, אם היו יסדת, רגל, לומדים, לומדים. כולם לומדים, בית הכנסת לומדים, לומדים. הוא לא בעד, הוא לא נגד, הוא לא... נמשך. אז מה זה? זה טל? זה יבש? זה ארסי? לא, לא, זה בסדר. מפקה בה איזה לוח של חיים. יש קצת חיים. קצת טל. קצת לחות באוויר. יש מדרגות ולחות, יש מד לחות. והוא הולך ומשתמר בה, הלוח הזה נספג בנשמה, כמו שראינו קודם, כמובן, במידה שלא נתעוות עצם הלימוד מחיפוש האמת והיושר שבדרכו. בתנאי שהוא לא אומר דברים עקומים. מה, כשאנשים לומדים תורה אומרים דברים עקומים? בוודאי לצערנו. מתירים את השרץ וכאן טעמים, מלמדים הלכה שהמותר אסור, אסור מותר. הלימוד הזה, זה לא משנה לשמה לא לשמה, אין בו לא החיים. יש פה עיקום השכל. אבל עיקום השכל. נתעוות את זה מלימור חיפוש האמת ויש לו תלוות. הוא מחפש את האמת, יכול להיות לטעות. כל אחד יכול לטעות. אבל לא מה שנקרא היום, תחרתי, להכיל, להכיל. שמה שאדם רוצה,
יש רבנים מסדרים שיהיה מותר. מי הרב שלך? רב נוח. הוא פוסק מה שנוח. זה לא לימוד שמביא ברכה. אכן, מאפשרות שלישית. יש לשמה, יש לא לשמה, יש סתמי באמצע, יש סתמי באמצע לומד אמת, יש סתמי באמצע לומד עקום. אכן עיקום השכל גורר אחריו כל אותן מכשלות הלב ביבשות הנפשית, אם העלילות עלול להיות של דבקות ארסיות מוסרית, כדוגמתה של מידת המחשבה פגומה, מחשבה פגומה של מחשבת תרת הלימוד, זה לא לשמה. אם כן, עוד סדר. יש לשמה, יש לא לשמה. לשמה, טל חיים לנשמה. לא לשמה, יובש או ארץ. עכשיו יש באמצע, סתמי. לא, לא לשמה, לא כן לשמה. סתמי. הסתמי מתחלק לשתיים. אמת או שקר. אם זה אמת, יש טל חיים, קצת. אם זה שקר, יובש, ואפילו אפסי. כלומר, מבחינת התוצאות, סתמי ישר שווה לשמוע. סתמי לא ישר שווה לא לשמוע. אבל כל זאת, הבן אדם הזה באמצע, הוא לא כל כך אשם, מצוות אנשים מלומדה. אז יש תקנה. אבל לפעמים חוזרת היא לטובה. המצב הביניים. אם החיווה המוסרי של קדושת התלמוד תהיה הכוח הפועל על הרגש, שרק מקוצר בירור שכלי מסתפק וברכות הכלכלות, בסוף עיקולים כאלה להתיישר על כל פנים במובנם המוסר. כלומר, זה שהוא באמצע, שלומד סתמה, אבל הוא עומד עקום, יש תקווה. מאיפה באה תקווה? כוחות עזר, הרגש. יש לו רגש. רגש. והרגש, לפעמים, מציל אותו. חוזר לטובה עם החיבה. חיבה מוסרית של קדושת התלמוד. לא חיבה שזה מעניין כי מנגנים בגיטרה. אלא קדושת הלימוד, הוא מתרגש, הוא אוהב. תהיה הכוח הפועל עליו. אדם הולך לבית הכנסת, מקשיב שיעור של הרב, אומר לי איזה מה הוא אומר. דברים נפלאים, נפלאים. מה הוא אומר? דברים כל כך קדושים, מה הוא אומר? דברים ברומו של עולם, מה הוא אומר? לא הבנתי. כלום. אבל הוא התרגש שאלה דברים קדושים. לפעמים יכול להיות יותר גרוע מזה. לא רק שלא הבין כלום, אלא הבין לא נכון מה שהרב אמר. הרב אמר, אסור לחלל שבת, אלא אם כן יש לי כוח נפש. הרב אמר, שמותר לחלל שבת, אלא אם כן יש לי כוח נפש. הוא לא התבלבל, אבל יש לו יחס של חרדת קודש. הייתה גזירה ברוסיה נגד היהודים. טוב, בא הרב, התחנן אצל הצאר. ביידי. בכה, התרנן, בכה, התרנן. טוב, הביא איתו מישהו שיודע רוסית. אמר, בבקשה, תתרגם לך. אמר הצאר, אין צאר.
הבנתי, הבנתי, הבנתי. הבין, בלי מילים. כן. אז הרגש מחזיר לפעמים. מה שרק מקוצר ביור שכלי מסתפק ובוחות הכלכלות. נכון, אומר דברים מקולקלים. אבל זה לא מתוך קינטור ויהירות, אלא הוא לא מתעמק, הוא לא מבין, הוא לא חכם, הוא עצלן. בסוף עיכולים כאלה, מעוקל, עקום, להתיישר. על כל פנים מובן המוסרי. כלומר, במובן הלימודי לא חייב להיות. תקוע לא התאוי. במובן המוסרי הכוונה שזה לא יובש, ושזה לא, איך קוראים לזה, ארסיות, זה יכול להסתכל. הוא לא מבין, הוא מבין עקום, אבל הוא מלא רגש, יחס פנימי של קדושת התורה. אז זה מתקן. יום אחד אמרו לי, כשהייתי בשיעור א' או ב', לא זוכר, באה קבוצה מאמריקה, נוער, חודש ללמוד בישיבה. אתה אחראי עליהם. מה זה אני אחראי עליהם? כן, כי אתה מבין אנגלית, לא יודע מה זה. מה אני עוזר? מישהו יעזור לי? לא, אתה לבד. אני לבד. אני יכול ללמד 20 חבר'ה לבד? אז סידרתי אותם שילמדו לבד. למדו, נתתי שיעור אחד ביום. יום אחד הקשבתי, איך אני אומר? אמרתי, תלמדו ספר, תמורת שבתי לחשב. הקשבתי, הכל מבולבל. נו, מה אני אעשה? אמרתי לו, לא, תלמדו. לא הכל מבולבל. אבל אם הוא לא לימד הלכה, אז באמת הכל יהיה מבולבל. הוא לומד חלק מכסף, הוא רבע. הוא לומד, הוא עומד מכל הלב, תלמד. אני לא יכול לעשות כל היום שיעורים, עוד דברים לעשות בחיים. אז הוא לומד, לא הבין כל כך טוב. אבל אם הוא לומד, הוא אוהב, הוא שמח. אגב, היו שם שידעו ללמוד גמרא. גמרא, רש"י, תוספות. היו כאלה שבחיים שלהם לא ראו גמרא, פעם ראשונה ראו את הספר. לא ידעו אם מחזיקים אותו ככה או ככה. לא הבינו אף מילה, אף מילה. והיו באמצע, מה אני אעשה? ארבע שיעורי גמרא? אני אסתגר. אמרתי, יורו, חברו אותו. הכי חזק עם הכי חזק. השני עם השני. אתם לומדים בבוקר, מתשע וחצי, עד 12. בשעה 12 נתים טוב מאוד. כולם צריכים להבין מה שאני אומר. זה לא מעניין אותי. כל אחד מהחזקים צריך לדאוג שהחלש יבין. לכן היה. הבנתם מה אני אסדר עכשיו בישראל? ואמרו לי החלשים, תודה רבה, הצלת אותי. אמרו החזקים, תודה רבה, גם הצלת אותנו, כי למדנו להסביר, זה יעזור לנו הרבה יותר. טוב, עד כאן שיעור פלוס סיפור. טוב.